היי, אני נטלי חזאי, אני מנחה את הקורס Recruitment Marketing and Sourcing בקריה האקדמית אונו. בשנים שלנו עכשיו אנחנו עוברים מהפכה בעולם הגיוס, וכדאי שאנחנו נדע איך להתקדם ומה לעשות כדי למצוא מועמדים באופן הכי אפקטיבי. איך אפשר להשתמש בסמארטפון שלנו כדי לעשות צילומי וידאו מגניבים ולגרום למיתוג המעסיק, או בכלל לפרסם משרות. איפה עושים את זה? איפה כדאי? מה עושים בפייסבוק, באינסטגרם, בלינקדאין? יש כל כך הרבה כלים ואנחנו חייבים לדעת איך להשתלט על הכל. אני מזמינה אתכם לקורס שלי בקריה האקדמית אונו, שיווק הגיוס וסורסינג. כנסו לעמוד שלנו,